מזמור כ"ה לדוד. אליך אדוני נפשי אשא, אלוהי בך בטחתי, אל אבושה, אל יעלצו אויבי לי. גם כל קוביך לא יבושו, יבושו הבוגדים ריקם. דרכיך אדוני הודיעני, אורחותיך למדני. הדריכני ואמיתך ולמדני, כי אתה אלוהי ישעי, אותך קיוויתי כל היום. זכור רחמך אדוני וחסדיך, כי מעולם המה. חטות נעורי ופשעי אל תזכור, כחסדך זכור לי אתה, למען טובך אדוני. טוב וישר אדוני, על כן יורה חטאים בדרך. ידרך ענבים במשפט, וילמד ענבים דרכו. כל אורחות אדוני חסד ואמת, לנוצרי וריתו ועדותיו. למען שמך אדוני, וסלחת לעווני כי רב הוא. מי זה האיש ירא אדוני, יורנו בדרך יבחר. נפשו בטוב תלין, וזרעו יירש ארץ. סוד אדוני לרעיו, ובריתו להודיעם. עיני תמיד אל אדוני, כי הוא יוציא מרשת רגלי. פנה אלי וחונני, כי יחיד ועני אני. צרות לבבי הרחיבו, ממצוקותי הוציאני. ראה עוני ועמלי, ושא לכל חטאותי. ראה אויבי כי רבו, ושנאת חמאס שנאוני. שמרה נפשי והצילני, אל אבוש כי חסיתי בך. תום ויושר יצרוני, כי קיוויתיך. פדה אלוהים את ישראל מכל צרותיו.